היום אני עם שקד עושים את האתגר עם החגורה. עד לבית שאנחנו לפעמים מקצרים בו, רק נצא מהבית ספר, אני לא יודע למה זה סבבה. רגע. הנה הדלת נפתח, אין לי כוח. די, אנחנו... למה לא? רוץ! אני לא יכול לרוץ, די. אנחנו מעדיפים את הקפה. כן. יאללה. חבר'ה, תירשמו לערוץ להשכרה ותשימו לייק לסרטון. כי אני אפילו לא קרוב ל10,000 או ל1,000 או ל100. ל100 קצת קרוב. נכון? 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 יש, אנחנו עוברים פיש! כאילו זה! האמת! אוקיי, הנה, אנחנו קרובים לגן שעשועים. אני לא יודע איך להראות על גן שעשועים. אז רגע, יאללה, אני הולך. את עושה שקד! נו כבר! טוב, אני אעבור מהדרך שלך, עדיף לי כבר ללכת מאשר לי... די, שקד! די! הורסת את כל הסרטון! תגיבו בתגובות אם היא הורסת את הסרטון באמת. שלם יפה. אבל באמת. יש מסיבה, וואו, מסיבה כיפית. וואו, איזה ילדים חמודים. אני אומר אמת, אני אוהב אתכם. יאללה, בואו נראה. וואו, הנה הגן של שעשועים. עכשיו, יש לנו מתקנים? הוא נסבול בסרטון גם המתקנים, זה יהיה מטורף. נכון, שקד? נכון. אבל לא לגנוב את הטלפון. רגע, סגב, תחכה לי. אוקיי, זה יהיה קשה, תעלה. אתה תעלה? דני! רטוב כאן! ננסה גם לשבות. רטוב בה? שקד עולה קודם. טוב, תני לי לעלות לפחות. אימא'לה, איזה דרך! אני מפחד! לא, לסתור אותי. אימא'לה. רגע! יש! ווי. תראה, בוא נעשה את זה. חייבים לסבול על האמצע. זה כואב במקום הפרטי. כאן, תשבי גם כאן. אני יושבת במקום היפה הזה. שבי גם כאן. טוב חבר'ה, זה גם בבטן. לא, תעשי. אין. ביד. ביצים. טוב, בואו נפסיק. שקד, זה לא מצחיק. אפשר לצלם אותך עובר, הביצים שלי כאן פה ברצפה. אבל אני כבר בצחיק. הרגע עשיתי את זה, די. עזבי אותי. יאללה חבר'ה, אנחנו בורחים לאחותי. די. אחותי פשוט לא יודעת. די. שקד. היא הורסת את הסרטון. יש שם. נכון. אז בוא נהיה, תיכנסי דרך החור. תיכנס אותה דרך החור. אומייגאד. זה דרך. שלום, כאן סגב יושב. אוקיי, שלום. אני מת. כמה זה... אני נכנע. די, אני נכנע. תשימו לייק לראשון ולערוץ ותפעילו את הפעמון. אם אתם אוהבים את הצחוקים האלה, כי באמת כואב לי הביצים. אתה יודע כמה אתה מכוער פי 1000. למה אתה עושה את זה? לא יודע. אני בורחת ממנו! למה אתם עושים לי סגר? חבר'ה, היום אנחנו הולכים כבר להמשיך את הסרטון. אין לי כוח. אוקיי, לא.
עכשיו אל תצלם. אמת, אבל נעבור את המקום הזה. וואו, מה יש? עצרו! שם יש לך כדור, לא רואים? אני עדיין רוצה להגיד להם עוקבים, עוד 50 עוקבים בדיוק. אז אם אתם עדיין לא שומעים, תירשמו לערוץ עכשיו וכאן. למה? למה? זה כן! למה? וואו, זה גן שעשועים קטני. גם שם יש בית קטן. מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה, שגב? אחת בסם! תורי. עכשיו זורחת השמש, שגב, אתה תהיה פה ואני אהיה שם. לא, אני... טוב, אני... לא, אני לא יכול! אני מנסה להפיל אותי, אני מת! אני מת! היא מושכת, היא בחדר! היא רצתה שאני אהיה כאן. אתה יודע מה זה אומר? תיכנס לתוך הפח! טוב, שקד, מה את אומרת? כן, אני ממש לא אוהב את זה. איזה ריח, נעים רצח. עכשיו אתה מסריח. אין לי כוח, אנחנו אפילו לא כדור שהראיתי להם, אני לא יודע איך להראות אותו כי כל שני הכוחות שסגרת אותי. טוב. אוי, לא. נעל. שקט, תגיד שלום וביי. ביי, בנדר. יו, חבר'ה, הגענו לגן השעשועים הירוק של סגב. אני רוצה לגעת בזה. כדור! סבירתי! רוץ בכל הכוח! יופי. נו, גיב בזה!